תגבירי את הבלייבק. לא. שמינית תשפ"א, המורה יוכי, נועה הרמה, מחרה. ד' אדר תשפ"א, 4 במרץ זה בא, שמינית איכותיות זאת שכבה שמובילה. עם המחנכת הנדירה, מחזיקות את כל האולפנה, הרבנית של השמינית זאת. הכתרת תשפ"א, ד' באדר זה על רמה, למינינה במרץ זה 4. הרבנית זו מיכל, הרבתי זה עדי, תלמידות למופת שיאשרו תקציבים, כי השמיני לא מספיק בגירעון כלכלי. תבואי לקנות טפוצ'יפ, זאת הכתרה, לוסי מירי ונאווה, תאיר גפן ונועה, להכתרה היא באה, נו בהכתרה היא שמה, ריקוד משחק ושיר גם, אין אחד שלא יהיה שם, הולך להיות פה מוגזם, בהכתרה זה מושלם. כבר תכף 6 בבוקר ועוד בחזרות, תפילין רותם שובל אסור ריקוד של סגנונות, תפאורה וגם תלבושות, כולם בטוחות שהן זמרות, ירינה בימאית עם מלכה של הסמכות. הכתרת תשפ"א, ד' באדר זה על רמה, למינינה במרץ זה 4. הרבנית זו מיכל, הרבתי זה עדי, תלמידות למופת שיאשרו תקציבים, כי השמיני לא מספיק בגירעון כלכלי. אז בואי לקנות טפוצ'יפ, זאת הכתרה, אוראל הדר מבנה, שמרית פנינה עסקה, באות להכתרה, הן באות להכתרה, ריקוד משחק ושיר גם, אין אחד שלא יהיה שם, הולך להיות פה מוגזם, בהכתרה זה מושלם. הופה! איזה מגועה! אם עוד לא הפנמתם אז, ד' באדר יהיה פגז, יאללה למתנ"ס תיתנו בגז, נו בגז, גז. אם עוד לא הפנמתם אז, ד'